נקבה מי ראה, מי שמעה, היא תערוכה חדשה שנפתחה בימים אלו בגלריית זוכרות. נוכחותה של המילה נקבה בשיח הישראלי מציפה על פני השטח פחדים ודעות קדומות, אימן מרצים וסטודנטים בתחום הייצור והאדריכלות והאמנות ביקשו להתמודד בעבודותיהם. הנקבה, מילה שפירושה אסון בערבית, היא המושג הרווח כיום להחרבת היישובים הפלסטינים, גירוש תושביהם ומחיקת התרבות ומרקם החיים שהתקיימו בשטחים שבהם הוקמה מדינת ישראל. כניסתו של המושג נקבה לשפה העברית מסמל את תחילתה של הכרה הנושאת איתה גם התמודדות עם הפערים המתגלים בין מיתוסים לאמת היסטורית ביחס לאירוע הידוע בישראל כמלחמת העצמאות. היוצרים הם בעיקר סטודנטים ומרצים בבתי ספר לאומנות שפועלים היום בכל מיני בתי ספר, בשנקר, במנשר, בצלל. כלומר, איך שאני מבינה את המושג של הנקבה, זה לא רק הנקבה שהייתה, אלא גם מה קורה היום. כלומר, היום אנחנו בעצם חיים את התוצאות של הנקבה, נהנים מהפריבילגיות של הנקבה כיהודים שחיים כאן. אז מבחינתנו הנקבה זה מושג שהוא מאוד רחב, והוא כולל גם את מה שקורה היום במובנים מסוימים. וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לפתח את הנושא הזה של הנקבה ולראות איפה הוא פוגש אותנו כאנשים שחיים פה. מה שגרם לי בכלל כאילו בכלל להתחיל לחפש את הנושא הזה, זה המלחמה על עזה, שהיה לי מאוד מאוד קשה איתה. כי כולם חושבים שכל הערבים כל כך כאילו מבינים את הנושא הזה וכל כך מודעים אליו, אבל זה ממש לא נכון. כי אנחנו גם גדלים בתוך מציאות כזו, למשל אני לומדת על השואה, ואני לא לומדת כלום, כאילו משהו שקשור אליי. אני גם לומדת על ההיסטוריה של העם היהודי, כאילו בבתי ספר הערביים, ואני לומדת כלום על הפלסטינים או על פלסטינים בכלל. וגם הנושאים האלה אסור לנו בכלל לעלות אותם בתוך בתי הספר, ואנחנו גרים כאילו חיים בתור מין סיטואציה כזו של המון פחד, וזה גם מגיע לבתים שלנו. כאילו היה לי אסור בבית לדבר על הנכבה ועל ההכרה של הכפרים ועל הלאומיות שלי, ועד היום כועסים עליי בבית, בכלל שפתחתי את הנושא הזה והתחלתי לחפש אותו. העבודות המוצגות בתערוכה עוסקות בנכבה ובהקשרים שונים של השתקה והסתרה, תוך התייחסות להיבטים אישיים, ארגוניים וממסדיים. התערוכה תיסגר בתחילת דצמבר, רוצו לראות. גלרת זוכרות, אבן גבירול, 61, תל אביב.